כשהציעו לי באופרה הישראלית לביים את אורפאו ואורידיצ'ה, הסיפור על הגיבור בעל הקול הנדיר ויכולת הנגינה המחשפת שלו, שדרך הכישורים האלה הצליח להיכנס בעצם בשערי השאול וכנגד כל הסיכויים להציל את אהובתו, הבנתי שאני רוצה לעסוק בשאלה האם יש לאומנות את היכולת לרפא ולהחיות. מבחינה קונספטואלית כבמאי התחלתי לצלול לתוך המסע של הגיבור שלי בחיפוש אחר התדר הקולי המזוקק ביותר. בדומה לזמרי האופרה, שגם הם מחפשים את הרגע הזה, את הצליל הזה בקול שלהם. כמו בתיאטרון, כך גם באופרה, אני מביא איתי את התפיסה האומנותית הרב-תחומית, וזה בא לידי ביטוי גם בכורוגרפיה, גם בעיצוב הבמה, וגם בעבודה עם המקהלה והשחקנים. הרבה פעמים כשאתה יוצר, אתה צריך לחפש את המקומות שהם רלוונטיים לכאן ועכשיו, ביצירה שאתה עוסק בה. בהפקה הספציפית הזו אני מרגיש שהמציאות ממש מדברת את הסיפור. הגעגוע לאנשים שאנחנו אוהבים, המקום הרגשי, האישי, שאנחנו כולנו נמצאים בו כרגע, בכאן ועכשיו שלנו. כל אחד מאיתנו, נכון להיום, מוכן לעשות הכל כדי להחזיר את האהובים שלנו הביתה.